Now the Gospel of John, if you see these words backwards, that's because of the idiom, and in Hebrew is different than the idiom in English. See, Havesorah HaKadashah, Al Pi Yohanan. See, we might be funny if you see this the Gospel, the Holy, but that's how it is in the Hebrew. Let us read the first chapter of John the Apostle. בראשית היה הדבר, והדבר היה האלוהים, והאלוהים היה הדבר. הוא היה בראשית אצל האלוהים, הכל נחיה על ידו, ומבלעדיו לא נחיה כל אשר נחיה. בו היו חיים, והחיים היו אור בני האדם, והאור בחושך זרח, והחושך לא השיגו. ויהי איש שלוח מאת האלוהים ושמו יוחנן. הוא בא לעדות להעיד על האור, למען יאמינו כולם על ידו. הוא לא היה האור, כי אם להעיד על האור. האור האמיתי המאיר לכל אדם היה בא אל העולם. בעולם היה, ועל ידו נחיה העולם. והעולם לא הכירו. הוא בא אל אשר לא, באשר המה לא, לא קיבלוהו. וכמקבלים אותו נתן עוז למו לחיות בנים לאלוהים, המאמינים בשמו, אשר לא מדם ולא מחפץ הבשר, אף לא מחפץ גבר, כי אם האלוהים נולדו. וכדבר נחיה בשר, וישכון בתוכנו, ונחזה תפארתו כתפארת בן יחיד לאביו, רב חסד באמת. ויוחנן מעיד עליו, ויקרא לאמור, הנה זהו אשר אמרתי עליו, הבא אחריי, היה לפניי, כי קודם לי היה. וממלואו לקחנו כולנו חסד על חסד, כי התורה ניתנה ביד משה, והחסד והאמת באו על ידי ישוע המשיח. את האלוהים לא ראה איש מעולם. הבן היחיד אשר בחיק האב הוא הודיע. וזאת היא עדות יוחנן בשלוח היהודים בירושלים, כהנים ולוויים, לשאול אותו, מי אתה? ויודע ולא הכחיש, ויודע לאמור, אני אינני המשיח. וישאלו אותו, מאיפה אתה? האתה אליהו? ויאמר, אינני. האתה הנביא? ויען לא. ויאמרו אליו, מי זה אתה? למען נשיב לשולחנו
דבר מה תאמר עליך? ויאמר, אני קול קורא במדבר, פנו דרך אדוני, כאשר דיבר ישעיהו הנביא. והמשולחים היו מן הפרושים, וישאלוהו, ויאמרו אלי, מדוע אליו, this is אליו, to him אליו, אלי is to me, אליו, מדוע איפה מטביל אתה אם אינך המשיח או אליה או הנביא? ויען אותם יוחנן ויאמר, אנוכי מטביל במים, ובתוככם עומד אשר לא ידעתם, הוא הבא אחריי אשר היה לפניי. ואני נקלתי מחטיס שרוך מעליו, זאת הייתה בבית עברה מעבר לירדן, מקום אשר יוחנן מטביל שם. ויהי ממחרת, וירא יוחנן את ישוע בא אליו, ויאמר, הנה זה האלוהים הנושא חטאת העולם. זהו אשר אמרתי עליו, אחריי יבוא איש אשר היה לפניי, כי קודם לי היה. ואני לא ידעתי, כי אם בעבור יגלה בישראל, באתי אני לטבול במים. ויעל יוחנן ויאמר, חזיתי הרוח כדמות יונה יורדת משמיים בתנ"ך עליו. ואני לא ידעתי, אולם השולח אותי לטבול במים, הוא אמר אליי, את אשר תראה הרוח יורדת בנחה עליו, הנה זהו אשר יטבול ברוח הקודש. ואני ראיתי ואדע כי זהו בן האלוהים. ויהי ממחרת, ויוסף יוחנן, ויעמוד ושניים מתלמידיו עמו, ויבט אל ישוע מתהלך, ויאמר, הנה זה האלוהים. ושניים תלמידיו שמעו את דברו, וילכו אחרי ישוע. ויפן ישוע אחריו, וירא אותם הולכים אחריו, ויאמר אליהם, מה תבקשו? ויאמרו אליו, רבי, פירושו מורי, איפה תלין? ויאמר אליהם, בואו וראו, ויבואו ויראו את מקום מלונו. וישבו עמו ביום ההוא, וכעת כשעה העשירית. באחד מן השניים אשר שמעו מאת יוחנן וחרכו אחריו, הוא אנדרי, אחי שמעון פטרוס. הוא פגש לראשונה את שמעון אחיו, ויאמר אליו, את המשיח מצאנו. ויוליכהו אל ישוע. ויהי כהביט אליו ישוע ויאמר, שמעון,
בן יונה, לך יקרא חפה, אשר תרגומו פטרוס. ויהי ממחרת, ישוע חפץ לצאת הגלילה, וימצא את פיליפוס, ויאמר אליו, לך אחריי. ופיליפוס היה מבית ציידה, עיר אנדרי ופטרוס. ויפגע פיליפוס את נתנאל, ויאמר אליו, מצאנו אותו אשר כתב משה בספר התורה והנביאים, את ישוע בן יוסף מנצרת. ויאמר אליו נתנאל, המנצרת תצא לנו טובה? ויאמר אליו, בוא וראה. וירא ישוע את נתנאל בא לקראתו, ויאמר עליו, הנה באמת בן ישראל, אשר אין בו רמייה. ויאמר אליו נתנאל, מאין ידעתני? ויען ישוע, ויאמר לו, בהיותך תחת התאנה, אנוכי ראיתיך. בטרם קרא לך פיליפוס, ויען נתנאל, ויאמר אליו, רבי, אתה בן אלוהים, אתה הוא מלך ישראל. ויען ישוע, ויאמר אליו, אל אמרי לך כי תחת התאנה ראיתיך האמנת? הנה גדולות מאלה תראה. ויאמר אליו, אמן, אמן אני אומר לכם, מעתה תראו השמיים נפתחים ומלאכי אלוהים עולים ויורדים על בן האדם.